שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על נושא של התייעלות בעבודה. התייעלות בעבודה, והפעם אני רוצה לדבר מההיבט של עניין סוף מעשה במחשבה תחילה. והנושא הוא די פשוט, אנשים שואלים בעצם איך אפשר להתייעל בעבודה, איך אני יכול להתייעל בעבודה, מה אני יכול לעשות כדי שהעבודה שלי תהיה בצורה יותר יעילה. התשובה לשאלה הזאת, כמו לתשובות רבות וכמו לשאלות רבות ואחרות, היא שכדי למצוא את הדרך לעשות איזה דבר, בעצם אנחנו צריכים לנסות להבין במה הדבר הזה תלוי. זאת אומרת, מי שרוצה להתייעל בעבודה, מה שהוא צריך לעשות זה לשאול את עצמו מה יוצר הצלחה בעבודה. ככל שהאדם יצליח להבין טוב יותר מהם הדברים שיוצרים הצלחה בעבודה, כך הוא יצליח להבין טוב יותר מה הוא צריך לעשות כדי לייעל את העבודה. בכלל, בכל תחום, שבן אדם רוצה לדעת מה הוא צריך לעשות כדי לשפר את מצבו בכל נושא ונושא, לדוגמה, בן אדם רוצה לדעת מה אני יכול לעשות כדי להנות יותר מהחיים, התשובה פשוטה, תבדוק מה גורם לכך שאתה נהנה בחיים, ותנסה לחקור מה השורש ומה הסיבה האמיתית שבגללה אתה נהנה בחיים, ואז במילה תוכל לשפר את ההנאה שלך בחיים. כנ"ל לגבי כל נושא ונושא, כמו כאן לגבי הנושא של התייעלות בעבודה. מה זה התייעלות בעבודה? מה האדם באמת רוצה? האדם רוצה להשיג יותר תוצאות. כשבן אדם אומר אני רוצה להתייעל בעבודה, מה שהוא באמת רוצה זה לא לעבוד יותר טוב, הוא רוצה להשיג יותר תוצאות בצורה יותר יעילה, בצורה יותר מהירה. וככל שאדם משיג יותר תוצאות בצורה יותר מהירה, ככה זה נקרא שיותר מתייעל בעבודה. ובעצם מה שאדם רוצה זה את ההצלחה בעבודה, ולכן כשאדם שואל מה אני צריך לעשות כדי להתייעל בעבודה, התשובה היא זה תבדוק מה יוצר הצלחה בעבודה. אם תבדוק מה גורם לך להצליח, ממילא תדע איפה למקד את השכל שלך כדי להצליח יותר. ומה בעצם יוצר הצלחה בעבודה? אז כאן יש המון היבטים, וההיבט המרכזי שעליו אני רוצה לדבר זה הנושא של המחשבה. כי אחת הטעויות הכי קלאסיות, הכי נפוצות בעבודה, זאת הטעות של החשיבה הפרקטית. נחדד. מה זה חשיבה פרקטית? חשיבה פרקטית זה שבן אדם בודק מה אני צריך לעשות ועושה. עכשיו, מצד אחד, פרקטיקה זה דבר מושלם. הבנת משהו טוב, מה אתה עושה איתו? לא מספיק רק שהבנת אותו. עכשיו, מה עושים עם הדבר הזה? אבל אף על פי כן, לפעמים, מה שדופק את האדם, מה שמונע ממנו להצליח בעבודה, זה בגלל שהוא יותר מדי פרקטי. ברגע שיש לאדם איזה בעיה, הוא ישר קופץ לחפש מה צריך לעשות ואיך לפתור את הבעיה, הוא לא, הרבה פעמים, הוא בכלל לא קולט שאין בעיה, לדוגמה. הרבה פעמים יש הרבה דרכי קיצור, בן אדם יש לו איזה בעיה בעבודה, ויש דרך קיצור לפתור את הבעיה הזאת, והוא לא פותר אותה, כי הוא כל מה שהוא מרוכז זה מה צריך לעשות עכשיו. במקום רגע אחד לעצור ולחשוב, האם בכלל אני צריך לעשות את זה, האם בכלל יש פה בעיה, מה המשאבים שעומדים לרשותי, מה אני יכול לעשות, מה אני לא יכול לעשות, במקום זה אדם קופץ וישר רץ לעשות. הרעיון הוא שמה שגורם לאדם לא להצליח בחיים, אחד מהדברים, זה שהוא ישר רץ לעשות דברים. אתה נותן לבן אדם פתרון, וישר הוא קופץ, טוב, מה אני צריך לעשות עם זה? מי אמר שאתה צריך לעשות עם זה? אולי בכלל הסברנו לך שאין לך בעיה. זה כמו בן אדם בא לרופא, והוא חושב שהוא חולה, והרופא אומר לו, אני חולה. והרופא אומר לו, תקשיב, אתה לא חולה. אז הוא אומר לו, טוב, מה אני צריך לעשות עם זה? אתה לא צריך לעשות עם זה כלום, אתה צריך להבין שאתה לא חולה, אתה צריך להבין שמצבך בסדר גמור. לפעמים הפתרון הוא בהבנה. ולפעמים הפתרון הוא רק בהבנה. כל מה שאתה צריך לעשות זה להבין. אם תבין, לא צריך יותר לעשות שום דבר. אבל אף על פי כן, ברמה של עבודה לדוגמה, של עולם המעשה, האדם כן עושה דברים. ובן אדם, למרות שהוא עושה דברים, אף על פי כן הוא צריך להבין שהעיקר צריך להיות בעניין המחשבה, ולא בעניין העשייה. נכון שאתה עושה, אבל תקדיש את האנרגיה שלך בלחשוב. עדיף לחשוב יום שלם ולעשות פעולה אחת, או לגלות שאתה בכלל לא צריך לעשות אותו, מאשר לעבוד יום שלם ובסוף לגלות שבכלל לא היית צריך את הדבר הזה. עכשיו, ולמה עדיף לחשוב יום שלם מאשר לבזבז יום שלם בעבודה מיותרת? כי לפחות אם חשבת, לפחות פיתחת את החשיבה שלך. כי אם בן אדם עובד, אם בן אדם לא צריך לעשות משהו והוא עובד יום שלם ובסוף הוא גילה שהוא לא צריך לעשות את זה, אני יכול להתחייב לו שיבוא עוד פעמים, יהיו עוד מקרים שבהם הוא יעבוד עוד ימים שלמים בלי שהוא יצטרך לעבוד. אבל אם בן אדם יש לו איזה משימה, והוא יעבוד יום שלם בלחשוב מה הוא צריך לעשות, הדבר הזה גורם לכך שגם במשימות הבאות הוא גם מבין טוב, הוא מבין מהר יותר, טוב יותר מה הוא צריך לעשות. והרעיון, בעצם המסר שאני רוצה להעביר אותו, ברגע שהבן אדם רוצה להתייעל בעבודה, הוא צריך לצאת רגע אחד מהפרספקטיבה של מה אני עושה, מה צריך לעשות, איך לעשות,
תעזוב אותך רגע אחד מלעשות, בוא תנסה להבין מה קורה כאן, מה המטרה שרוצים להשיג, מה המשאבים שיש, מה אתה יכול, מה אתה לא יכול, מה קל לך, מה קשה לך, מה חשוב יותר, מה חשוב פחות, כל הדברים האלה. בן אדם, במקום כל הזמן כמו משוגע, כמו עבד שכל היום מתעסק לעשות, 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 תהיה מלך. המלך חושב מה לעשות, המלך לא עושה, המלך מתעסק בלחשוב, הוא כמעט ולא עושה. העבד כמעט ולא חושב מה לעשות, הוא עושה, הוא מתעסק בלעשות, הוא לא מתעסק בלחשוב. האדם חושב מה הרובוט יעשה, הרובוט רק עושה. עכשיו האדם הוא כמו עבד, הוא כל הזמן מה לעשות, מה לעשות, מה אני צריך לעשות, תגיד לי מה לעשות, מה אתה כל כך להוט לעשות, מי אמר בכלל שאתה צריך לעשות, מה אתה לחוץ לעשות, תחשוב רגע אחד, מי אמר בכלל שצריך לעשות, מה אתה רץ. המרוץ של האדם אחר העשייה גורם לכך שהוא רץ לכיוונים לא נכונים. זה כמו צריך לנסוע ימינה, אבל הוא בגלל שהוא לחוץ אז הוא ראה שיותר קל לרוץ שמאלה, אז יאללה תחיל לרוץ שמאלה, אבל אתה בכלל צריך להגיע ימינה, בכלל צריך להגיע לכיוון אחר, מה אתה רץ? תחכה, תתבונן. הבנו שברגע שמה שבעצם המסר שאני רוצה להגיד, התייעלות בעבודה נובעת מכך שהאדם מעביר את הפוקוס שלו ממה לעשות, לא, הוא מעביר את הפוקוס שלו מעשייה למחשבה. במקום כל הזמן להתעסק בלעשות, ומה אני עכשיו, אעשה ככה, אעשה ככה, אעשה ככה, אעשה ככה, תחשוב, תתבונן, תעצור רגע אחד, מה אתה לחוץ? אז תעשה מחר, אז אל תעשה בכלל, אבל תנסה להבין מה קורה כאן, מה המטרה העיקרית. כי הרבה פעמים יש, נגיד בעבודה לדוגמה, נגיד עניין של יזמות, כאילו הקימו איזה חברה עם איזה חזון, ועכשיו לפעמים פתאום המצב העסקי השתנה, והאדם עדיין ממשיך להיצמד לתוכנית העסקית, אבל אתה בכלל כבר לא צריך להיצמד לתוכנית העסקית, אתה צריך לשנות אותה מזמן, כי העולם כבר השתנה, אתה צריך להתאים את עצמך למצב השוק. והרעיון הוא שכשבן אדם מוקד רק בלעשות, אז הוא בדרך כלל עושה שטויות. בן אדם צריך להבין שהעיקר זה מה שקורה לו בתוך הראש. בוא תנסה להבין. ובעצם נסכם, התייעלות בעבודה זה על ידי שהאדם מעביר את הפוקוס שלו מהעשייה בפועל להתבוננות. ככל שאדם יתבונן יותר, כך הוא גם יעשה טוב יותר. ושיהיה לכולם המשך יום טוב. תודה.